לוקס וב. בשבת השנייה לספירת העומר, בעוברו בשדות קמה, כתפו תלמידיו שיבולים, ולאחר שמללו אותן בידיהם, אכלו. אמרו אחדים מן הפרושים, מדוע אתם עושים מה שאסור בשבת? השיב להם ישוע ואמר, האם לא קראתם מה שעשה דוד כאשר האב הוא והאנשים אשר איתו? הרי נכנס אל בית האלוהים ולקח את לחם הפנים, שאינו מותר לאכילה אלא לכהנים בלבד, אכל וגם נתן לאנשיו. הוסיף ואמר להם, בן האדם הוא אדון השבת. בשבת אחרת נכנס לבית הכנסת והחל ללמד, ושם היה איש אשר ידו הימנית יבשה. הסופרים והפרושים התבוננו בו לראות אם ירפא בשבת, כדי למצוא עילה להאשים אותו. אך הוא ידע את הרהורי ליבם, ואמר אל האיש אשר ידו יבשה, קום ועמוד באמצע. הלא קם ועמד. אמר להם ישוע, אשאל אתכם דבר, האם מותר להיטיב בשבת או לעשות רעה, להציל נפש או לקפחה? הביט סביב אל כולם ואמר לאיש, הושט את ידך. הוא עשה כך וידו שבה לאיתנה. אולם הם נתמלאו חמה והתייעצו ביניהם מה לעשות לישוע. באותם ימים יצא אל ההר להתפלל. לילה שלם התמיד בתפילה לאלוהים, ועם אור הבוקר קרא אליו את תלמידיו ובחר מהם 12, בחנותו אותם שליחים, את שמעון אשר גם קרא לו קיפה, ואת אנדרי אחיו, את יעקב ואת יוחנן, את פיליפוס ואת בר תלמי, את מתי ואת תומה, את יעקב בן חלפי ואת שמעון המכונה הקנאי, את יהודה בן יעקב ואת יהודה איש קריות אשר נהיה למסגירו. הוא ירד איתם ועמד במישור בקרב קהל גדול מתלמידיו ועם רב מכל יהודה בירושלים ומחוף צור וצידון, אשר באו לשמוע ולהירפא מכל יהם. והאנשים שהיו מעונים על ידי רוחות טמאות נרפאו גם הם. כל ההמון ביקשו לגעת בו, כי גבורה יצאה ממנו וריפאה את הכל. נשא את עיניו אל תלמידיו ואמר, אשריכם העניים, כי לכם מלכות האלוהים. אשריכם הרעבים כעת, כי אתם תסבאו. אשריכם הבוכים כעת, כי אתם תשחקו. אשריכם אם בני אדם ישנאו אתכם וינדו, ויחרפו אתכם ויוציאו שם רע עליכם בגלל בן האדם. שמחו ביום ההוא ורקדו, כי הנה שכרכם רב בשמיים, הרי כדבר הזה עשו אבותיהם לנביאים. אך אוי לכם העשירים, כי כבר קיבלתם את נחמתכם. אוי לכם הסוואים כעת, כי אתם תרעבו. אוי לכם השוחקים כעת, כי אתם תתאבלו ותבכו. אוי לכם אם כל האנשים משבחים אתכם, כי כן עשו אבותיהם לנביאי השקר. אבל עליכם השומעים, אומר אני, אהבו את אויביכם, היטיבו עם שונאיכם, ברכו את מקלליכם והתפללו בעד הפוגעים בכם. המכה אותך על הלכי, הטה לו גם את השנייה. הלוקח את מעילך, אל תמנע ממנו גם את כותנתך. היה נותן לכל המבקש ממך, והלוקח את אשר לך, אל תטבע ממנו. מה שתרצו שיעשו לכם בני אדם, כן תעשו להם גם אתם. ואם תאהבו את אוהביכם, איזו זכות תעמוד לכם? הלא גם החוטאים אוהבים את אוהביהם? אם תיטיבו למיטיבים עמכם, איזו זכות תעמוד לכם? הלא גם החוטאים עושים זאת. ואם תלוו לאנשים שאתם מקווים לקבל מהם, איזו זכות תעמוד לכם? גם החוטאים מלווים לחוטאים כדי שיוחזר להם הערך השווה. אדרבה, אהבו את אויביכם והיטיבו, והלוו מבלי לצפות לגמול. ורב יהיה שכרכם, ובני עליון תהיו, כי טוב הוא גם לכפויי טובה וגם לרעים. היו רחמנים כשם שאביכם רחמן הוא.
אל תשפטו ולא תשפטו, אל תרשיעו ולא תורשעו. סלחו ויסלח לכם, תנו וינתן לכם. מידה יפה, דחוסה, קדושה ושופעת ייתנו בחיקכם, כי במידה שאתם מודדים יימדד לכם. גם משל סיפר להם. היוכל עיוור להדריך עיוור? הלא שניהם ייפלו לתוך בור. תלמיד איננו גדול מן המורה, אבל כל מי שהושלם לימודו יהיה כמורהו. מדוע אתה רואה את הקיסם אשר בעין אחיך, ואינך שם לב לקורה אשר בעינך שלך? איך תוכל לומר לאחיך, אחי, הנח לי להוציא את הקיסם אשר בעינך, כשאתה בעצמך אינך רואה את הקורה אשר בעינך? צבוע. ראשית, טול קורה מעינך. אחר כך תיטיב לראות את הקיסם אשר בעין אחיך ותוכל להוציאו. עץ טוב איננו עושה פרי מושחת, ועץ מושחת איננו עושה פרי טוב. כל עץ ניכר בפריו, שהרי לא מן הקוצים אוספים תאנים, ולא משיח קוצני בוצרים ענבים. האיש הטוב, מאוצר ליבו הטוב מפיק את הטוב, והאיש הרע, מאוצר ליבו הרע מפיק את הרע, כי מתוך השופע בלב מדבר פיו. ולמה אתם קוראים לי אדוני, אדוני, ואינכם עושים את אשר אני אומר? כל הבא אליי ושומע את דבריי ועושה אותם, אגיד לכם למי הוא דומה. דומה הוא לאיש בונה בית, אשר העמיק לחפור והניח את יסודו על הסלע. כאשר בא שיטפון, היכה הזרם בבית ההוא, אך לא היה יכול למוטטו משום שנבנה היטב. אבל השומע ואינו עושה, דומה לאיש אשר בנה בית על הקרקע בלי יסוד. כאשר הזרם נגח בו, התמוטט מיד, וגדול היה חורבן הבית ההוא.